מאמר י"ד, מהו שכתוב והשבות אל לבבך? בזוהר הקדוש, וירא דף כ"ט, ובסולם עוד פ"ט, כותב שם וזה לשונו. פתח רבי אלעזר ואמר, וידעת היום והשבות אל לבבך, כי הוויה הוא האלוקים. שואל, מקרא זה היה צריך לומר וידעת היום כי השם הוא האלוקים ולבסוף והשיבות האלה לבבך, כי הידיעה שהשם הוא האלוקים מכשירו להשיב אל הלב. להשיב אל הלב, כן. ואם כבר השיב אל ליבו, מכל שכן שיש לו ידיעה. ועוד, והשיבות אל לבביך, מהו? והשיבות אל ליבך היה צריך לומר, ולא לבביך. האם יש לאדם כמה ליבות, או לב אחד? אם יש לו לב אחד, צריך לומר, והשיבות אל ליבך, מה זה לבביך? הוא משיב. אלא אמר משה, אם אתה רוצה לעמוד על זה ולדעת כי השם הוא האלוקים, אז והשיבות אל לבביך. ותדע כי זה, כי לבביך פירושו שיצר הטוב ויצר הרע השוכנים בלב נכללו זה בזה והם אחד. היינו שני יצריך, יצר הטוב ויצר הרע, שיהפוך מידות הרעות של יצר הרע להיות טובות. דהיינו את הצורה של הרצון לקבל, שיהיה בעל מנת להשפיע. הרצון לקבל מתראה כיצר רע, היות והצורה שלו היא בצורה של רע. ואז ודאי, אין עוד הפרש בין יצר הטוב ליצר הרע מצד הצורה. לא מצד הרצון, לא מצד החומר, מצד הצורה. ואז תמצא, אם תהפוך את לבביך, אז תמצא כי השם הוא אלוקים. עד כאן לשונו. השאלה אם הידיעה שהשם אלוקים משנה את הלב, או שינוי הלב גורם לכך שתהיה לי ידיעה שהשם הוא אלוקים. אם היינו מדברים על ידיעה שכלית, אז אולי הידיעה הייתה קודמת להשבת הלב. אבל אם אנחנו מבינים שמה שאדם צריך לעשות בחייו זה דרך עבודת נפש, אז השינוי של הלב, דהיינו של הנפש, המתראה בלב, בשינוי הרצון, אם אנחנו מבינים ששם עיקר העבודה, והידיעה באה לאחר מכן, אז מבינים שהמקרא נאמר כמו שצריך. והשיבות האלה לבביך, ורק אחר כך תגיע למציאות שהוויה הוא האלוקים. ויש להבין. מה ישנו בידיעה הזו? שאם יודעים שהשם הוא האלוקים באים לידי והשיבות האלה לבביך. שזוהי שאלת רבי אלעזר. ועוד יש להבין את התשובה שאומר שאי אפשר להגיע לידיעה שהשם הוא האלוקים מטרם שעשיתי שינוי בלב, מטרם שזוכים לידי והשיבות האלה לבביך. מהו הקשר? שזה תלוי בזה. ששינוי הלב נותן לי את האפשרות לידיעה. כלומר, שדווקא בזמן שהוא עובד את השם, עם היצר הרע גם כן, אז יכול לבוא לידי ידיעה זו. דהיינו, גם אם הלב הנקרא יצר הרע, ולא רק לבך, אלא לבביך. דהיינו, גם עם הרצונות שנקראים רצונות שליליים. גם עם מה שמתראה כשנאה,
ומלחמה ואנוכיות וגאווה וקינה, גם עם הרצונות האלה הוא עובד את הבורא. אם לא מגיע לזה, משמע שעובד רק עם לב אחד, רק עם הלב החיובי. רק עם רצונות של חמלה ורחמים וידידות ופרגון ואהבה, מה שהוא קורא אהבה, וחסד והשפעה והרגשה של נוחות והרגשה של שלווה. כשעובד רק באופן הזה את הבורא, זה נקרא לב אחד, רק לב של יצרתו. אבל צריך לעבוד את הבורא גם בצורה אחרת, גם הרצונות השליליים שניתנו במציאות, המתראים כיצרה. כי מי חושב שכעס זה דבר טוב? עד כדי שכתוב כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים. וכל המתגאים אני והוא יכולים לדור במדור אחד, ובכל זאת אומרים לך, תעבוד גם עם זה את הבורא. כי הרי כתוב על הבורא גם, ויהי חרף השם בו, כי כתוב על השם, כי גאו גאה, משמו שיש גם לבורא את התכונות האלה, לאן הוא מסתכלות האדם. ואם אתה רוצה להיות בדבקות עמו, אתה צריך להיות בדבקות גם עם הרצונות השליליים. רק שהם באים בדרך לא ישרה, ולא בדרך ישרה. יש דרך ישרה, ויש דרך בלתי ישרה. היות והם באים בדרך בלתי ישרה, יותר קשה לעבוד עליהם. לכן אחרי שגמרת באופן כללי לעבוד על יצר הטוב, אתה חייב גילוי של היצר הרע כדי לעבוד גם על היצר הרע. אחרי שאתה טוב, אתה חייב שיתגלה לך יצר הרע כדי שתעבוד גם על היצר הרע. לכן כל אלה שנראים רק טוב, רק אוהבים וחמלים ומרחמים, ועדיין לא יתעורר בהם איזשהו כעס פנימי, איזה שהם אנרגיות חזקות שרעש עמוק, אש גדולה בפנים, לא יכולים ממש לעבור את הבורא. וכדי להבין זאת, צריכים להקדים את עניין מטרת הבריאה. ואת עניין תיקון הבריאה. שידוע כי מטרת הבריאה היא להיטיב לנבראיו. שפירושו שמצד הסתכלות הנברא, הבורא רוצה שכל הנבראים יקבלו טוב ועונג. נבראים, כאשר מדובר בגוף אחד, דהיינו, נברא נקרא רצון. שכל הרצון של האדם יקבל טוב ועונג. מטרם שהגיעו לקבלה זו, אין עדיין ניכרת השלמות שבמטרת הבריאה. היות שעדיין ישנם בחינות בעולם שעוד לא השיגו את הטבע, את הטוב והעונג. לכן מתי תתגלה מטרת הבריאה באופן פרטי? כשכל הרצונות של האדם יקבלו את הטוב והעונג. לכן שלמות מטרת הבריאה ניכרת דווקא בזמן שכולם ישיגו את הטוב והעונג. וזה נקרא, כמו שאומר האריה הקדוש, שמטרם שנברא העולם, היה הוא ושמו אחד. כמו שכתוב בתלמוד עשר הספירות, שפירושו, שבחינת הטוב והעונג, שהיה ברצונו להיטיב לנבראיו, הייתה שם בחינת כלי הנקראת מלכות דאינסוף, שקיבלה את האור. והיה האור הנקרא הוא, והכלי הנקרא שמו אחד. שלא היה שינוי צורה. וזוהי מטרת הבריאה. דהיינו שמה מתראה הצורה הרצויה של מטרת הבריאה מצד האור. דהיינו מצד זה שאפשר לקבל את כל האור.
ואחר כך בא העניין של תיקון המוריה. כמו שאומר הראי"ה הקדוש, שבכדי להוציא לאור שלמות פעולותיו, צמצם את עצמו. איך יכול להיות שהבורא מצמצם את עצמו? רוצה לומר שמצטמצם הרצון, ומצד הסתכלות הנברא, ההתראות של הבורא כלפיו כטוב ומיטיב מצטמצמת, ולכן האור מסתלק מבחינתו. דהיינו, לא נהנה. אבל כמובן שאין פעולות סתמיות בעולם, ומה ששכח, שכח כי זה טוב לשכוח את המציאות שאתה לא יכול לעמוד בה, כדי שתוכל לתקן. לילה זה דבר טוב. מה שכתוב, שיום שכולו אור, לכאורה בלי לילה, זה לא שהשמש תפסיק לשקוע. השמש תשקע, אבל בלילה נראה גם אור. דהיינו, גם במציאות החיסרון נראה הטבה גדולה מאוד, מה שאין כן עכשיו, שבמציאות החיסרון אנחנו לא רואים הטבה. לכן, את ראש השנה לאילנות, למשל, לא עושים כמו בית שמאי שהציע לעשות את זה באלף בשבט, במצב חיסרון הלבנה, אלא קיבלנו להלכה את דעת בית הלל, שאומר שבטו בשבט, תתווה בשבט, כשהירח מלא והערה ברגש, בהרגשה מגולת, שהיא הלבנה, אז אנחנו חוגגים את ראש השנה לאילנות, דהיינו להוצאת הפירות. אבל לעתיד לבוא, ודאי שגם א' בשבט הוא דברי אלוקים חיים, שגם את זה צריך לחגוג. אז אם כך, הצמצום, דהיינו הסתלקות האור בעיני הנברא, זה כדי שלא תהיה בחינת בושה. היות ששינוי צורה גורם בחינת פירוד בין המקבל למשפיע. וכמו כן, כל הדברים שאינם נוהגים בשורש, גורמים בחינת אי נעימות בענפים. כפי שכותב, בהסתכלות פנימית בחלק א' באות י' ת'. לכן, על ידי הצמצום וההסתר שנעשה, ניתן לתחתונים מקום לתקן את הכלי, את הכלי קבלה שלהם, שיהיו בעל מנת להשפיע. למה צריך להסתיר את האור בשביל זה? ואז כבר תהיה השתוות הצורה בין המקבל למשפיע. כאשר יהיה לו צורה של בעל מנת להשפיע על הרצון, אז במצב הזה יקובל כל האור שהיה ברצונו להיטיב לנבריו, מגולה אצל התחתונים. ושוב יהיה השם אחד ושמו אחד. במקום רק הוא ושמו אחד, יהיה השם אחד ושמו אחד. שפירושו שהטוב והעונג שהיה מגולה בעולם אין סוף. בכלים דקבלה, דהיינו ברצון לקבל ועל מנת לקבל, התגלה האור הזה. כלים דקבלה ברצון. ומכאן נמשך לנו.
אנחנו במאמר י' ד' בהמשך. אנחנו שאלנו שאלה בתחילת המאמר, שרבי אלעזר אמר, וידעת היום השיבות האלה בבך, כי הוויה הוא אלוקים. למה וידעת היום? למה לא כתוב וידעת היום? כי השם הוא האלוקים, וקודם, אחרי הידיעה הזאת, תשיב את הדבר אל הלב. למה קודם כל צריך את נקודת הלב, וידעת היום והשיבות האלה בבך, ואחר כך כי הוויה הוא האלוקים. אמר שצריך להסתכל על מטרת הבריאה ועל תיקון הבריאה. ומכאן אומר, אנחנו בעמוד רש צדיק ח' טור א', ומכאן המשיכו לנו בדברים. א', הרצון לקבל הנמשך ממטרת הבריאה. בית, לא, זה מסביר מה זה הרצון לקבל הנמשך ממטרת הבריאה, דהיות שרצונו להיטיב לנבראיו. לכן, ברא בה הנבראים רצון וחשק לקבל הנאה. ותנו, ומבחינה זו נמשך הרע. הנקרא בשם יצר הרע. שתכונתו היא אך ורק לקבל לתועל את עצמו בצורה כזאת הוא מתלבש. בית, הרצון להשפיע. והוא נמשך מכוח הצמצום וההסתר, שנעשה בכדי שיהיה תיקון הבריאה. שהוא נקרא בשם יצר הטוב. היות שעל ידי הרצון להשפיע מגיעים להשתוות הצורה שהיא בחינת הדבקות. שעל ידה יקבלו את הטוב והעונק שיש ברצונו להיטיב לנבראיו. שאז תבוא מטרת הבריאה לשלמותה. הנה, בזמן שאדם רוצה להיכנס לעבודת הקודש, כלומר, לעבוד ולתת יגיע בכדי שיקבל שכר, שהשכר שלו יהיה שיזכה לדבקות השם. היינו שכל מעשיו יהיו לשם שמיים. אז הגוף שנולד מצד מטרת הבריאה, הנקרא רצון לקבל, שעליו שולטת התכונה של בעל מנת לקבל, דהיינו לקבל לעצמו, מתנגד בכל תוקף. והוא צועק. הלא מטרת הבריאה היא להיטיב לנבראיו. והבורא הוא דבר שלם. אין הוא חסר כלום שהתחתונים ייתנו לו. אם כך, מה אתה כל כך מתאמץ? כך שואל, בשביל מה אני צריך להשתדל שהכל יהיה לשם שמיים בלי שום תמורה? הרי, כאשר אני פועל לשם שמיים בלי תמורה, לכאורה אני עושה למען שמו יתברך. והלא, זהו נגד מטרת הבריאה. אני צריך ליהנות, ואני מרגיש פה יגיעה גדולה, הפוך מענה. אז שני דברים מופרים לי. א', ואם צדקת, מה תיתן לו? מה תיתן לבורא? תלה לך מה לתת לו. יש לו הכל לא שלם. ומצד שני, אתה גם מרגיש חוסר ענאי שאתה עובד בצורה הזאת. והלא מטרת הבריאה להנות לנבראיו. אז מה, אתה רוצה לפעול נגד מטרת הבריאה? ואם היה נכון, הוא גם בא
כך עושה עם האצבע, יצר הרע, ואם היה נכון, יש לו טענה טובה, שצריכים לעבוד לשם שמיים ולא לתת את עצמו. אם כך, מדוע ברא בנו רצון לקבל לעצמו? היה צריך לברוא אותנו עם רצון להשפיע. מה, הוא התבלבל? אם ברא עם רצון לקבל ליהנות, כנראה שצריך ליהנות. ואם היה ברא אותנו רק עם רצון להשפיע, אז כל הנבראים היו עובדים לתועלת השם. במילים אחרות יותר פשוטות, אומר יצר הרע, אם הבורא נתן לך אפשרות ליהנות, תהנה. מה אתה עושה יותר מדי חשבון, הוא רוצה להשפיע לך, תיקח. אלא, מה אתה רוצה לומר? היות שרצונו להיטיב לנבראיו, לכן ברא בנו רצון לקבל. ואחר כך הוא רוצה שיעבוד בשבילו לתועלת השם. הלא אלו איסורים גדולים. ואם רוצים לבטל את הקבלה העצמית, או לבטל את כל העצמיות שבאנו, ולא להשאיר אצלנו שום דבר עבור תועלת עצמנו, עד כדי מה שצריך, כמו שאמרו רבותינו ז"ל בסוכן מ"ה, כל המשתף שם שמיים ודבר אחר נעקר מן העולם. עד כאן לשונם, פירוש. אם הוא עושה הכל לשם שמיים, אלא משתף גם עבור עצמו קצת, זה נקרא דבר אחר. הרי זה נעיקר מן העולם. מאיזה עולם? מהעולם הבא. היינו שלא יכול לזכות להשכר שמקבלים עבור עבודת האדם בתורה ומצוות. נמצא לפי זה. אין אנו יכולים להבין שרצונו שצריך להתבטא כדי להיטיב לנבראיו נתן לנו איסורים לעבוד בשבילו. הרי זה איסורים קשים לעתים ממוות שבן אדם מרגיש שהוא צריך למסור את נפשו. לכן בשביל מה הוא צריך שאנחנו נסבול איסורים בכך שאנחנו צריכים לוותר על הרצון שלנו לקבל על עצמנו. לכן בזמן שאנחנו הולכים בכפייה ועובדים בהתגברות על הרצון לקבל שבנו. ואנו אומרים לגוף שלנו, אין אנחנו צריכים להיות רחמים, אלא אנחנו צריכים להאמין באמונת רחמים, למעלה מהדעת, שהבורא אינו חסר, אינו חס ושלום בעל חיסרון, שהוא צריך שאנחנו נעבוד בשבילו. אלא אנו צריכים להאמין שזה שאנו צריכים לעבוד בשבילו, זה בשבילנו. זה לטובתנו. כך הוא סידר במיוחד עבורנו. היינו שעל ידי זה, שנעבוד באופן הזה, נוכל להגיע למטרת הבריאה. שאיש התחתונים יקבלו טוב ועונג. אלא, שהעבודה הזו היא לא לצורך מטרת הבריאה, לצורך תיקון הבריאה. עד כאן לשם. כאן. דיינו, מה הוא אומר? שאם בן אדם מבין שהעבודה שהוא עושה היא למטרת הבריאה, אז הוא לא מבין בשביל מה צריך לתקן. אבל אם הוא מבין שצריך לתקן, אז נהיר לו שאי אפשר להשתמש ישירות במטרת הבריאה. וזה כל ההבדל. מהי צורת ההסתכלות? האם באתי לתקן או להשתמש? האם אני כבר מתוקן או לא מתוקן?
אם אני לא מתוקן, כמו שנותנים לך מכונית, אתה צריך לבדוק אם היא ראויה לשימוש או לא ראויה לשימוש. אם היא מכונית בלי ברקסים, ואתה רוצה לנסוע עכשיו לאילת, בלי ברקסים, לא כדאי. אתה אומר למה, אבל אפשר לנהוג. יכול אפשר לנהוג, אבל אתה תמות. אבל אפשר לנהוג, אתה אומר. יכול, אבל אתה תמות. אבל אתה לא רואה את זה, למה? כי עכשיו, כשאתה רוצה להדליק את האוטו, אתה עוד לא בירידה. אתה עוד לא איבדת את הבלמים. אתה עוד לא מרגיש, אני רוצה לעצור ואני לא יכול. ואתה פועל רק מהרגש העכשווי, ועכשיו אתה מרגיש שאני יכול ליהנות. אבל היכן הברקסים? מה אתה אומר? לא, אל תדע, כשאני רוצה אני אעצור. אתה לא תעצור. אתה רוצה לעצור? תבדוק, יש ברקסים. יש מסכים. משלוח התנגדות. אתה יודע לכוון את האוטו, כי בלי ברקס אתה לא יכול לכוון את האוטו. האוטו מדרדר לאן שהוא רוצה. אתה לא יכול לשלוט במהירות כזאת של הרצון לקבל, שרוצה ליהנות מכל דבר שזז וגם מדברים שלא זזים. לכן, קודם כל צריך לעצור. אולם היות שזהו נגד הדעת. מה נגד הדעת? לעבוד בשביל תיקון. כי הדעת מרגישה, אני רוצה לקבל לעצמי. לכן אין האדם מסכים לזה. מי זה האדם? מה שמפעיל אותו כרגע להיות אדם. מה זה? הגוף. לכן צריך כל פעם להתגברות. להיות שכל התגברות פועלת רק לשעתה. וכל פעם, הוא צריך להתגברות מחודשת. והמצב הזה נקרא בחינת דין. כלומר, שעדיין האדם נמצא במצב של שליטת הצמצום והדין שפועל עליו. איזה דין? צריך להבין שלא יכול לקבל את ההערה. היות ועדיין הכלי לא מתוקן הוא בעל מנת לקבל, ועל זה היה דין בצמצום. ועל כן מה התוצאה? שלא יהיה מגולה אורו יתברך. שכולם ירגישו איך שהבורא מנהיג את העולם, בהשגחה של טוב ומתיר, זה לא מגולה לו. זה לא יכול להיות מגולה כל זמן שהדין שולט בעולם. אלא, יש שאלות עד לפה. זה די ברור, אני מבין, כולם מסכימים. ברוך השם. אלא כל אחד רואה איך שמידת הדין שורה בעולם. היות שכל אחד מרגיש חסרונות, הן בגשמיות והן ברוחניות, אז האדם אומר שהעולם מתנהג על ידי שם אלוקים שהוא מידת הדין. ואדם צריך להאמין שבאמת הכל הוא רחמים, אך לפי שעה הוא צריך כך להרגיש. היות שהכל הולך על דרך התיקון, שדווקא על ידי זה תהיה היכולת להגיע למטרת הבריאה שהיא הטוב והעונג. זאת אומרת, אם מצד אחד האדם מרגיש שלא צריך לתקן, ומצד שני האדם רואה
שהוא לא יכול לקבל את הטוב והעונג, אז הוא צריך איכשהו לפתור את הסתירה הזאת בתוכו. לא יכול להיות שמצד אחד מצד הדין שולטת בעולם, ומצד שני, הוא יאמר שהכל מתוקן והכל בסדר. הרי אתה לא יכול לאחוז את החבל משתי קצותיו. ואם אתה לא יכול כל פעם שאתה נוסע באוטו לעשות תאונת דרכים ולהגיד האוטו בסדר, ואתה רואה שכל פעם האוטו, משהו איתו לא בסדר. אתה נתקע כל הזמן ואתה לא רוצה לתקן את האוטו. הרי אתה רואה שאתה לא יכול לקבל את ההטבה. ואתה רואה שכל פעם שאתה לוקח את האור לבעל על מנת לקבל שלך, אתה לא מסוגל לקבל את ההטבה. אם כך, ראוי שנבין שמידת הדין שולטת בעולם. אז אם אתה כבר רואה שמידת הדין שולטת בעולם, וכך אתה מרגיש, אז תקבל שצריך לפעול כרגע את התיקון, ולא צריך לפעול את מטרת הבריאה. ואחרי שהבנו את בית ההבחנות האלה של מטרת הבריאה ותיקון הבריאה, נענה על השאלה, מה שאלנו? מה הקשר של והשיבות האלה לבריך? מה הקשר בין שני הדברים האלה, בין והשיבותה ואלה לבביך? לבין הידיעה, כי השם הוא האלוקים. למה צריך קודם והשיבות האלה לבביך, ואחר כך השם הוא האלוקים? ואמור נבין, כי מצלם שאדם מגיע לידי מדרגה, שכל מעשיו יהיו לשם שמיים, בעל מנת להשפיע, שתיקן את כל רצונו, אין להשפיע בעל מנת להשפיע, ואין את הרצון לקבל בעל מנת להשפיע, אין האדם מסוגל לראות שהקדוש ברוך הוא מנהיג את כל מה שמתרחש בעולם מבחינת הטוב והמיטיב, אלא הוא צריך להאמין בכך. הוא צריך להאמין שכך הוא, ולומר, למרות שאני מרגיש אחרת, למרות שאני רואה אחרת לעתים, עיניים להם ולא יראו, וכו'. אבל בתוך הדעת הוא רואה שהנהגת העולם היא במידת הדין הנקראת אלוקים. אלא אחר כך, כאשר הוא זוכה לכלים דה השפעה, שמתקן את הכלים דה קבלה שלו, שיהיו בעל מנת להשפיע, שזה נקרא שהוא יכול להיות עובד השם, גם עם היצר הרע, גם עם הרצון לקבל שנראה כרע עכשיו, אז הוא מקבל השתוות הצורה, הוא מקבל מבחינת דבקות בהשם, ונקרא שתיקן. ואז נקרא שהוא יכול להיות עובד השם, גם ביצר הרע. כי יצר הרע נקרא רצון לקבל את עולת עצמו כנל, שמזה נובע כל הרע שאנו רואים בעולם. שזה נוהג גם בדברים הנראים לעין, דיינו, לא רק במצוות שבין אדם למקום, לא רק בדרישה שלנו מהבורא להנהיג במידת הרחמים שיש בלב כל אדם, אלא גם באופן הפשוט בין אדם לחברו. בעולם הזה, בהתראות, על פי ההזדהות הגשמית, שאנחנו רואים שכל המלחמות, הגנבות והרציחות, וכהנה, שיש בעולם, נובעות מהרצון לקבל לתועלת עצמו, דהיינו, מהאנוכיות השוררת בעולם, שכאשר כל אחד רוצה לקבל לעצמו, אז הוא משתית את מציאות המלחמה בעולם. והמלחמה
היא מי ינצח ויביס את חברו. אבל את מי צריך לנצח באמת? את היבוסי. שכל מה שהוא מבין, שצריך להביס את השני. לשם מה באה המלחמה? מה התפקיד של המלחמה בעולם? מה המטרה שלה? נכון מאוד, המטרה של המלחמה היא להגיע לשלום. ואם האדם עובד ונלחם כדי להגיע לשלום, שלום יכול להתראות רק על ידי ברכה, כפי הכתוב, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. כל המלחמה באה בשביל הברכה שנזכה מהבורא יתברך לשלום. שלום הכוונה היא לשלמות, שהרצון לקבל יהיה בעל מנת להשפיע, ובשביל זה עושים מלחמה. מה זה מלחמה? תיקון. אבל אם המלחמה, תארו לכם בן אדם נלחם עם המציאות שהאוטו שלו מקולקל, ומתחיל לנסר את הגלגלים. הרי אתה מקלקל, אתה נלחם כדי לקלקל. אם אתה נלחם כדי להשתית את האנוכיות שלך, כל המלחמה אתה עושה בשביל קלקול ולא בשביל תיקון. אז למה צריך להילחם בערבים? כדי להגיע איתם לשלום, לא כדי לזרוק אותם לים חס ושלום. למה עושים מלחמה עם הגוי? כדי להגיע איתו לשלום. רק אם לא רוצה להגיע לשלום, אין ברירה, אלא ללכת בדרך הכפייה. ולהגיד לו, אתה לא תשמש, אל הגוי שבך, אתה לא תשמש ואתה לא תקבל את האור. ומידת הרחמים לא תשלוט כרגע בעולם, ומידת הדין תשלוט בעולם, שתעשה את החלוקה והפרטה ותגיד, יש פה גבול, ועד כאן מותר, ועד כאן אסור, ובדרך הכפייה תשתלט כדי להביא את המצב שישרור שלום, ואפשר יהיה לקבל את כל הטבע בעל מנת להשפיע. זו המטרה. כשהוא מתקן את הרצון לקבל ענה, שבעל מנת להשפיע, אז הוא מקבל השתוות הצורה, שהוא יכול על ידי הצורה המשותפת לו ולבורא להגיע לדבקות השם. ואז, ממילא מסתלק ממנו הצמצום וההסתר, שעל מה יש צמצום והסתר? על הבעל מנת לקבל, ששורה בעולם. ואז הוא רואה רק טוב. ואז הוא מרגיש שלום. ואז הוא רואה שכל מה שהיה מרגיש לפני שזכה לדבקות, היה רק מטעם שצריך לתקן. בעצם מרגיש שצריך תיקונים. שיביאו אותו לידי השתוות הצורה, דיינו, שתהיה לו צורה משותפת עם הבורא. זה מה שהיה חושב. שהתנהגות העולם היא במידת הדין, שנקראת אלוקים, הוא רואה שהיא רחמים, הנקרא הוויה. דהיינו, שאם תתקן את לבך, אז אתה תראה שכל הרגש שהיה לך, שאתה צריך מלחמה, שאתה צריך לתקן, שאתה צריך להתגבר לא לקבל לעצמך, שאתה מרגיש מזה איסורים, שאתה צריך לפעול בכפייה ולמעלה מהדת, ואתה שואל את עצמך, בשביל מה אני צריך את זה, את הדין הקשה הזה, שאני אביא על עצמי, שאני לא אקבל ולא יהנה, אתה תראה שההרגשה הזאת היא רחמים גמורים, גם של הבורא יתברך, וגם של ההרגשה שלך, שצריך לעבוד. למה אני לא יכול ליהנות מהחיים? למה משהו מפריע לי? למה אני לא יכול לקבל את ההטבה בצורה רגילה? תראה שזה רחמים גדולים שנותנים לך להרגיש ככה. ואתה מסתכל על העולם ואתה אומר, תראה, בן אדם נהנה מהחיים, למה הבאתי לעצמי צרה כזאת שצריך ללמוד, לקום באמצע הלילה, להתעכב כל כך על כל פרט ופרט מתוך הנפש? למה אני לא חי פשוט כמו אנשים אחרים? כי מרחמים עליך. מה מרחמים עליי? שאני לא נהנה והוא נהנה? כן. זה בדיוק הרחמים. תדע לך שהשם, ההוויה,
זה האלוקים שאתה מרגיש. אבל מתי אתה יכול להרגיש את זה? רק אחרי שתשיב את לבביך, דהיינו, שתשוב בתשובה שלמה לפני בורא עולם, שכל הרצון שלך יהיה מעלונת להשפיע, אז תוכל להבין שהשם הוא האלוקים. כן, שואל יוני כהן, האם יתברר לנו, האם השם אלוקים בתורה מצד הנברא ומידת הדין? ואחרי שנגיע לגמר תיקון, נבין שזה הוויה, אז מה, נשנה את התורה? איפה שכתוב אלוקים, נחליף, נכתוב הוויה? לא יכול להיות, נכון? התורה היא נצחית. אלא שנבין שאלוקים זה דבר חלקי הכלול בתוך הוויה. וזה לא דבר שעומד בפני עצמו. וכאשר אנחנו רואים חלק, אם אנחנו יודעים לשייך את זה לכלל, אז אנחנו מרוויחים הסתכלות אמונית. אם אנחנו לא יודעים לשייך את זה לכלל, אנחנו מתייחסים רק להסתכלות פרטית. וכאשר אני מסתכל רק באופן פרטי, אני תמיד טועה. או תמיד רואה תמונה לא שלמה. לכן כל פרט כזה, גם פרט הנקרא אלוקים, נכון לראות את זה דרך הכלל. ומהו הכלל? רחמים. לכן גם הדין הזה הוא במסגרת הרחמים. אנחנו לא תמיד יכולים לעשות את זה. לכן אנחנו עומדים על הפרטים כדי להגיע להסתכלות כללית. לכן התורה, מצד הכלל שלה, היא תורת הסוד. תורה של עולם הצילות. ולכן, אם אני לומד את הפשט, אבל לא אגב לימוד הכלל, אני חייב לטעות, אני לא יכול לא לטעות. אין אפשרות להבין דרך הפשט את האמת. כי האמת נמצאת בכלל ולא בפרט. ובזה יש לפרש את הקשר בין והשיבות האלה בבך לבין הבעיה והאלוקים. כי הנה, המקבל לעצמו הוא בשינוי צורה מהמשפיע. שזה נקרא ריחוק מקום. וזהו מטרם שזוכה להשבת הלב. נמצא שהשתוות הצורה נקראת שהשיב את המקבל למשפיע. זה נקרא בהשיבות אל לבביך. את מה תשיב אל לבביך? שהשם, שכל ההנהגה בעולם היא של רחמים. אז הוא רואה שכל מה שחשב, שהעולם מתנהג או מונהג במידת הדין, שהוא אלוקים, הוא רואה עכשיו כי ההוויה הוא האלוקים. היינו, שנגלה הדבר למפרע, שהיה הכל במידת הרחמים. וזה שכותב, כי ההוויה הוא האלוקים. דיינו, יש בזה עוד עניין עמוק שצריך להבין, שכל היכולת של ההסתכלות של האדם תלויה בשינוי הנפשי שהוא עושה. זה לא עניין של שכל רק. כי אם בן אדם חוקר רק בשכל, זה אומר הוא חוקר רק מטעם המלחמה, רק מטעם ההפרדה, רק מטעם ההסתכלות הפרטית. זה נקרא חקירה. החקירה, אבל חקירה אמיתית, חייבת לכלול שינוי נפשי. ואם אתה משנה את נפשך, אתה יכול לראות דברים אחרים לגמרי, מה שאין השכל יכול לראות באופן רגיל. לכן חייב עבודת נפש. חייב והשיבות האלה לבביך. ואחר כך, אחר כך, הוויה הוא האלוקים, אולם מטרם שזוכים להשבת הלב, הנקרא השתוות הצורה, חושבים, בטוחים, יודעים, מרגישים, שהכל הוא מידת הדין, שנקראת אלוקים, ואז חז ושלום. אם לא הולכים למעלה מהדעת, אז אפשר לחשוב, אפשר להרגיש, תרוניות חז ושלום על הבורא יתברך. מה פתאום אתה מניע ככה את העולם? ידוע. ובאמור, יש לפרש מה שמקשים
מדוע אם השם רצה להוציא את עם ישראל למצרים, הוא שלח את משה אל פרעה, דהיינו פרעה שבתוך האדם, לבקש ולהתחנן מלפניו, שייתן רשות לעם ישראל לצאת ממצרים. איך יכול להיות? הרצון לקבל לעצמו ייתן רשות לצאת ממצרים, להשיב אל הלב, הרי ברור שהוא לא ייתן. בשביל מה צריך לשלוח את משה? בשביל מה צריך את ההתאמצות הזאת עם הגוף של האדם? בשביל מה האדם צריך לשאול את עצמו, כדאי לי ללכת בצורה של השפעה? שלא ישאל בכלל, שילך בצורה של השפעה. מה יש לדבר עם הגוף בכלל? הלא אנו רואים שעשה שם ניסים לאבותינו במצרים. היינו שכל המכות שהיו אצל המצרים ולבני ישראל לא היו שולטים שום דבר מהמכות. שמה זה נקרא מכה? מכה גימטריה דין. והדינים האלה, מידת הדין הזאת, לא, זה, לא דין זה אדנה. מכה זה גימטריה אדנה. אדנה זה האדנות שהיא שליטת מידת הדין בעולם, כמו אלוקים. רק זה מצד בינה וזה מצד מלכות. ומדוע השם לא הוציא את עם ישראל בעל כורחו של פרעה? ובדרך הפשט, יש הרבה תירוצים, ונפרש זה על דרך העבודה. ידוע, כפי שאומר הזוהר הקדוש, שהאדם עולם קטן. כפי שמביא את זה בעל הסולם בהקדמה לספר הזוהר, כפי שמביא את זה בפתיחה בעוד קוף פי. שאומר שיש לדעת שהכלל והפרט שווים זה לזה. וכל הנבחן בכלל כולו יחד נמצא גם בפרטי פרטיות שבו הוא בפרט האחרון שאך אפשר להיפרט. ובזוהר מביא את הלשון שהאדם הוא עולם קטן. דהיינו שהוא כלול מאין אומות העולם ועם ישראל. היינו מבחינת ישראל שבו שהיא מבחינת ישר כל, כלומר שכל מה שהוא עושה הכל לשמו יתברך. ובחינה זו היא בגלות בתוך הקליפות שהן עין אומות. ובחינת מצרים נקראת שהם מצירים לבחינת ישראל שבו. ופרעה מלך מצרים נקרא מבחינת המושל ושולט על עם ישראל. והקדוש ברוך הוא רוצה שגוף האדם יצטרך לעשות בחירה, או שהאדם יצטרך לעשות בחירה למרות התעוררות יצר הרע שבו. היינו שהרע שבאדם יקנע, כלומר שהרצון לקבל הכללי שבו, הנקרא פרעה, ייתן מקום לצאת משליטת האהבה עצמית. וזוהי בחינת בכל לבביך. דהיינו, שיתקן את בית הלבבות, כפי שאומר הזוהר הקדוש, לבביך, בית לבבות, יצר הטוב ויצר הרע. ואם משיבות את בחינת ההשפעה גם ליצר הטוב, דהיינו, גם לרצון להשפיע, וגם לרצון לקבל, שנקרא כרגע בשם יצר הרע, אז תוכל להגיע ולראות שהשם הוא האלוקים. ולכן צריך את ההקדם וידעת היום, קודם להשיבות אל לבביך, ואחר כך וידעת כי השם הוא האלוקים. ולא הפוך, לא קודם תדע שהשם הוא אלוקים, ואחר כך להשיבות אל לבביך. כי זה אומר שאתה רוצה קודם כל ידיעה, קודם כל תראה לי את האמת, קודם כל תשים אותי בירושלים, ואחר כך אני אעלה לאוטובוס לירושלים. קודם תן לי את מטרת הבריאה, תן לי את הכל טוב ועונג, ואחר כך אני גם מוכן לתקן. היי, אחר כך לא צריך לתקן. ואז זה לא יהיה שלך. ממילא הדרך הנכונה היא שהיא נותן לנו קודם מקום לתקן, ורק אחר כך את הגילוי. שהגילוי לא יבוא לפני התיקון, והוא שנקרא והשיבות האלה בבך. וכך מונח הדבר האמיתי, שהתיקון הוא תיקון הלב, ולא תיקון השכל. התיקון הוא תיקון הלב,
שיכול לבוא בעזרת זה, שאנחנו רואים את דעת רבותינו, צריכים להשיב אותה לטובנו, ואחר כך גם בנו, בעזרת השם, תהיה דעת האמת, שהשם הוא האלוקים.